The old fashioned. Is it? Nissan. אה, זה ה... זה... לא זה, זה הפתוח. אתה מבין כאלה לארץ גם כן? כן. זה? כן, כן. יש כמה. הזמינו, זאת אומרת, הביאו 50 חתיכות, חטפו את כולה. מה אתה אומר? 30 או 50. 320 אלף שקל. יש לי שם מדינה שלנו. מדינה של משוגעים. מה שאנחנו 50? בוא נראה, יצרו רק בשבילנו. היום כל הדברים האלה היו לחקלאים שנוסעים לעובדים בשטח, והיום? זה לא שם. מאוד נוח. כן, החבר של ההורים של החבר שלו קנו, והוא אמר שזה לא נרשם. אכן? באמת? חולקי להם? לא, היה לנו בנסיעת מבחן. מה? היה לי יום בנסיעת מבחן. הבנתי. ממש לשנות את תנאי הזרימה של הלבה, כמו גרוש של חלב שנקרש, יש לי נית אחד. אמיר, אתה תמיד יכול ליפול לברוח. אופר, מה שצילם אותך, אתה צריך לעמוד ולצלם אותו יורד ולא לעמוד ולהשאין. קארל, מה אתה עושה? טוב. רואה משהו גאולה? מצוין. מצוין. איך לא ייתן לך כלום? אתה לא רואה כלום. הפוך עשה. כן? דודו, זה מבחן פה אדום. מי עובר ממך? עצבן אותי עם סיגר עומד. אתה חושב שאתה בקפולסקי? אי אפשר עוד, יש תור. הוא יראה את הפתח, אז יפסיק לשם. אתה עמד פה וצלם. נקסט. ניר, יא. בואי, נה, תעמוד מכאן. אם אתה כבר עומד ומקשקש, תעמוד ותעמוד. לא, לא. ביציאה. ונצא, זה יהיה מעניין. טוב. פוס, עמוד ותצלם. מצוין. מי זאת יהודית? דוד, כללית, תשפריטי. מה
היום? כן. ה-19 היום, נכון? זה תאריך לא משהו, עכשיו אחר כך נכתב האור. כן, אוויר. זה מבריא, זה רק שיש את זה. ואשר עולה אלינו אשר בעדינות וזהירות בכוחות אחרונים מי מצלם? עכשיו אנחנו מעל מקדש הקרח. תגידי את המצלמה. אני אומרת שהתיאורים שלך פשוט כל כך מקוריים. תגידי את המצלמה. כל כך מרגשים. אופו, תפש לו את שלי על כולם. אי אפשר עם נר לצלם, עד עומר. אני הולכת לו, אחד על הזה להיקח, אני הולכת. הנה, בבקשה. את הולכת לו, את באה. איך את מצלמת? מה קרה? רק לא להרים את הראש. אופר, עד הסוף, אתה אחרון. היית צריך לעלות עוד מעט לצלם אותנו יוצאים. משלם נראה לי יותר. תצלם. נו. לא, תצלם פה. מסתכלו איך כל התקרה מלאה ברסיסי יעלומים. אז תעמדי לי בין... בגלל הטמפרטורה זה לא נמס, אה? תלדו בשני העמודים. אלה הרגושים שלי. יותר מהרים בגשם, אלה הרגושים שלי. מכילות חשוכות. אני חשבתי שה... לא אפשר לרוקן אנשים מהנוף. לא ביקשתי לרוקן. לא, זה בדרך כלל, אני צריכה פעם אחת להגיד. אליזה, מה העניינים? אה, תלוי, זה חפוך, אין נרגשת. אבל חובה קל, לטיול הזה אתה צריך להגיד חובה ורואה עם כפפות. הזוג הזה ביחד, מה אני מאחור מהפעם מהקדימה, אבל יש לי גם תמונות. זה עכשיו אשר כן מגיע. אשר כן, כל הכבוד, אשר מגיע. בגלל הנשים המרוקאיות יש להם הרבה צמידים, אז תמיד אתה יודע איפה הם בבית, יש לי צמידים, אתה יודע איזה תגלית זאת? איזה מחקר החיפוש סביבו, יש מיליון אסטרונומיה, איש המסכן הבי, שרק רוצה לחזור הביתה בשלום. גם אני רוצה לחזור הביתה בשלום. אנחנו מעמיקים פנימה, עוד פעם, אנחנו מעמיקים פנימה את תוך השופרת הזאת, את הדמיינוי שהיה פה זרם לבה, היה פה שכבת לבה מאוד מאוד גדולה, שהלכה וזרמה, ראיתם את כיווני הזרימה של הלבה? החלק הפנימי של אותו זרם זרם יותר מהר מהחלק העליון, ולכן החלק העליון התקשה. החלק התחתון לא התקשה והמשיך לזרום, ואז קיבלנו לנו את השפרפרת הזאת. עכשיו יש המון חורים וחרכים בתוך השכבה הזאת, ומים שמחרחנים פנימה קופאים, בחורף הם קופאים. ככה, על השלם? מה זה עכשיו החליק על הטוסיק, אני ממש לא רואה. תשימי לי, עמי, את הממש, את ה... Is it good to sit or to walk? Is it better to sit or to walk?
איזה מקום משתתף. וואלה, זה מקום מגיע לי לאור. זה לא תכנן קייעות, נכנס לסוסי, חשבתי שזה היה לא נעיל יהיה, חשבתי שהנעיל יהיה זה... עכשיו נראה כמו איזה איש תפרדע שיורד במקום. יש פה חריצים. אני ישר יפתח. זה משהו שלא יהיה בדיוק. רוצה לסעור שניים. איזה אם אתם רואים בתוך המצלמה, כאילו שזה ממש עם SLS, מגבר אור כוכבים. איזה חג, המראה הייתה חשופה לגמרי. והיית מדקרת נר, היית רואה. זה כל הייחודים של המדינה.
היה עשר, משהו לא נורמלי, זהו, ספיק.